כשמלאו לה 4 הם הלכו למסיבת יום הולדת קטנה, ואז אבא אמר לה, ביתי, הבאתי לך מתנה. כשכולם התפזרו בתום יום ההולדת, לקח אותה אבא לחדר, סגר את הדלת ואמר לה, ביתי, הנה המתנה פה בינך לביני, ושמריה בסוד, כי הסוד יהיה רק שלך ושלי. הילדה הקטנה לא ידעה איך ומה, לא ידעה את נפשה. יום הולדת 4 מתינוקת הפכה להיות אישה. כשכל הילדות שיחקו בגינה בערב שבת, נסגרה עם אביה לבד בחדר הרמב"ם. כשכל הילדות שיחקו עם בובות על המרפסות, היא הפכה בעצמה לבובת משחקים בידיו הגסות. היא לא ידעה אהבה מעולם, גם לא ליטוף של חיבה מאדם. ושנים על שנים היא שמרה את הסוד שבינו לבינה, גם אחרי שהגיעה לגיל שחוכמה ובינה היא אינה יכולה לחלק עם אדם את הסוד הנורא, ונשאה בליבה את הסוד האפל עד לבור קברה. אלוהים, אל בראת האדם בצלמך בראת אותו, אם אדם לאדם זאב, אז מה בין אב לביתו? היא לא ידעה אהבה מעולם, גם לא ליטוף של חיבה מאדם. כשמלאו לה 4 הם הלכו למסיבת יום הולדת קטנה, ואז אבא אמר לה, ביתי, הבאתי לך מתנה.